שלום, בווידאו הזה אני אציג פתרון לתרגיל מספר של סטיבן פרטה, פרק מספר 5, תרגיל מספר 6. קודם כל אני אספר מה מבוקש לעשות בתרגיל. התוכנה אמורה לקלוט מהמשתמש כמות הספרים שנמכרה בכל חודש עבור 3 שנים. בסוף התוכנית צריכה להציג כמה ספרים נמכרו בסך הכל. בשביל שהבדיקה תהיה יותר זריזה אני הכנסתי רק 3 חודשים בכל שנה. קודם כל נבדוק אם התוכנית עושה את מה שהיא צריכה לעשות. נכניס 3 חודשים ראשונים של שנת 2017. בינואר 21, פברואר נגיד 3, מרץ 0. נעבור לשנה הבאה, ינואר 23, פברואר 50, מרץ 3. שנה הבאה, ינואר 44, פברואר 100, מרץ 45. כמו שאתם רואים, פה ניתן לראות כל שנה. בשנה הראשונה 21, 3, 0. 21, 3, 0. שנה שנייה 23, 53. 23, 53. שנה שלישית 44, 145. 44, 145. וכאן אנחנו רואים כמה סך הכל נמכרו ספרים. כרגע נעבור לקוד. בתחילת התוכנית אני קורא לספריית סטרינג, כי אני הולך להגדיר מערך מסוג סטרינג. שורת using namespace std צריך בשביל לפנות ל-cout ו-cin. בשורה הבאה אני מגדיר מערך מסוג סטרינג של חודשים. שני המשתנים row years ו-call months זה בעצם כמה שנים וכמה חודשים יש לי בתוכנית. אם אני ארצה להרחיב את השורה הזאת ל-12 חודשים, אז פה הערך יהיה 12. כאן אני מקצה זיכרון דינמי למטריצה שלי, כי בתוך המטריצה הזאת אני אשמור כמויות של מחירות עבור כל חודש ועבור 3 שנים. בסוף אני אמחק את הזיכרון שאני הקציתי. פה ניתן לראות את זה. אני אמרתי בתרגיל מבוקש לקלוט מחירות עבור 3 שנים. אני החלטתי שאני אתחיל משנת 2017. בשביל זה אני מגדיר משתנה מסוג אינטג'ר, הוא נקרא year. ואני מתחיל לקלוט את המחירות. פה אנחנו רואים שאני עובר על כל שורה. כל שורה זה בעצם כל שנה. זאת אומרת עד שאני עובר 3 שנים, עד שאני לא עובר 3 שנים אני לא עוצר. זה המשתנה בעצם שהוא תנאי עצירה. כל שורה כזאת זה מעבר של שנה אחת, ובפנים אני קולט לכל חודש. זה בעצם call months. אני מוציא למשתמש שנה וחודש, והמשתמש מכניס את הערך כמה הוא מכר. ופה מתבצעת קליטה לתוך המטריצה הדינמית שהגדרתי. ואחר כך אני עושה year++, זאת אומרת אני עובר לשנה הבאה 2018-2019. אחרי זה כאן ניתן לראות שאני יורד 2 שורות למטה בשביל להפריד את הקליטה שעשיתי, ואני בעצם מראה את המטריצה. כאן ניתן לראות את המטריצה, אני מדפיס אותה, ערכים עבור כל שנה ועבור כל החודשים שקלטנו. אחרי שהצגתי את כל המחירות שהוכנסו לתוך המטריצה, אני מתכונן לספור כמה סך הכל מכרנו. בשביל זה אני מכין משתנה מסוג אינטג'ר בשם sum. לתוכו אני אשמור כל פעם כמה בעצם ספרים נמכרו בכל חודש ועבור כל השנים. לולאת for בעצם עוד פעם עוברת על כל השנים ועל כל החודשים, והיא סופרת כמה בתוך המטריצה יש לנו סך הכל. היא סוכמת את הסכום, ואז היא מוציאה את הסכום sum is, ואנחנו רואים את הסum. זאת אומרת היא סיימה לספור, והיא מוציאה את זה לפלט. אחרי זה כמו שאמרתי יש לי פה את השחרור של המטריצה, שחרור של הזיכרון שהקציתי למטריצה. בסוף אני רוצה להציג עוד פעם איך עובדת התוכנה, בואו נראה. חודש ינואר שנת 2017, נכניס כמות מחירות, נגיד 38. פברואר 0, 999, שנה הבאה 4, 34,
99, שנה הבאה 90, 1, 98. עוד פעם, אנחנו רואים שנה ראשונה, שנה שנייה, שנה שלישית. וכאן אנחנו רואים את הכמות הכללית של המכירות. תודה רבה, להתראות.